שבת, מובן, בסדר תשובה, כאן, כל השלום, אהבת ישראל, 3.8 FM בישראל, ואילו, www.kodesh.tv אינטרנט או www.glazerson.com.com שבת ולמפלאים על השבת, באותיות שבת, במשמעות המילה שבת. עד כמה חשוב לדעת את זאת, כי אז השבת מקבלת תמונה שונה, מה שלצערנו מצטיירת אצל האדם החילוני שלא יודע היום מהי שבת. נראה לו כי השבת יום של נטל, של עול. כן, שבת מעין עולם הבא, שבת שבזכותה, כפי שאומרים חז"ל, ישראל נגאלים, בשובה ונחת תיבשר, חז"ל, תשובה של שבת, של תשובה, כי השבת אותיות תשובה, אומר זאת אמת. כמה יפה היא השבת, כמה נעימה לאלה ששומרים אותה, ממש מעין עולם הבא. זאת היא השבת ששמרה על ישראל עד ימים אלה. כן, עד כמה חשובה היא השבת לשלמות העם, לשלמות הנוער. המנוער לצערנו מאותה שבת נפלאה, שאותה מבלים בנסיעות דיסקוטקים, משחקים, חילול שבת, גימטריה 776,
כי אתה משיח, 776. ולמדנו כשיש חילול שבת, הם ביאת המשיח. שמענו 76, הגימטריה של השור והחמור. אלו אדום השור וישמעאל החמור. אלו הם הכוחות ש... עומדים עלינו חלותינו. אלו הכוחות שעדנו לעזור כשמתחברים זה עם זה מזעזים עולם לעולם יכולים לקום ולעמוד ג'ורג' וואו, שזה W כדעות, וואו, הנהגת כמו ה-W. גוש. יחד 526. עם סדאם חוסן ביחד. שווים 776. שקט החיים. כן, מצב של השור והחמור, אדום וישמעאל, נצרות ואיסלאם. מצב מפחיד. מצב שצריך לעורר את ישראל לתשובה. לכן שובו אליי ושובה לכם, אותה גימטריה 776. שובו אני משובבים, 776. שלמות 776. כן, זאת היא השבת, שבת קודש, יום שבת. שבזכותו, כן, בזכותו ישראל ניצולים מגוג ומגוג, הידוע סעודה השלישית זכותה להציל ישראל מגוג ומגוג חבלי משיח, גיהנום, ליל שבת, בוקר שבת מלא ישראל שומעים שתי שבתות מיד מגנים שבפשטות משמעותה מתפרשת כמלוכה
מסיח חלקי קטן ממשמעותה מלאה של המילה. כתוב בשביל שמדבר על עיר שבראשו לתורה, המילה שעבה מציינת חידלון מפעולה למצאה. מי שחזר אמרים לנו ברכית השמות, שבות, כאילו מנחתך עשייה, דבר אחר, שבות ממחשבת עבדה. האדם יחויב בשבת נוח לנוח מעבדתו ומלאכתו, ולנתק עצמו ממנה לגמרי, להשמיטה, והסירה לגמרי ממחשבתו, בדיוק כמו שהוא משבית חמץ בפסח. חמץ זה מסמל כידוע את כוחו של האדם המצורף לכוחות הבריאה של הקדוש ברוך הוא. חובה לאדם לבטל ולהשבית את כוחו בגבתו. בפסח מטעם זה נקרא פסח שבת, כשאומר הפסוק שפת אין לכם ממחרת השבת. כן, שבת, יום שאדם צריך להשבית, להסיר מהמחשבה ענייני חול, ענייני דאגה, ולמצוא בליבו אמונה וביטחון לקדוש ברוך הוא. לפי שיטת הרסדיה גאון ואחרים, בשורש בה שלוש אותיות, שתי האותיות הראשונות הן למסע העיקר. כפי שבתורת הסוד כידוע, שלושת אותיות השורש כנגד הנשמה, רוח ונפש, כמו שהנשמה והרוח הם העיקר. וכן, לפי שיטה זו, שורשים בלשון הקודש המתחילים באותיות שם, נשים ב' מביאות ניתוק, חיטה, כמו שבור, שבור. וכן אצלם למדים שאדם נדרש לנתק ולכרות עצמו מימי החול, דבר כמו שלא עשית במנוחה פיזית, רגע, אלא דעמה רוחני. וכל זאת בסיוע קדושת השבת, המסייעת בעדו להגיע בקלות אל המטרה הנחשפת הזאת. כן לנתק מחיי חומר וגשם, לחיות חיי רוח ולהתענג על השם. זו הייתה התופעה שנקרא את עיני הגויים, ששיעבדו את ישראל, העבידו אותם לימי החול, עשו את הכל כדי שיתנתקו מהבית, מהמשפחה. אבל כשהגיע השבת, ישר האבא, האמא, הילדים, סביב שולחן השבת, כמלך, מלכה, נסיכים, נסיכות, שרו וזמרו, כן לראש להוציא את התמגועים מדעתם, לראות את היהודי שמצליח בשבת להינתק לאותם חיים של חומר, של גשם. אפילו הגויים האלה, אחרים, גיללו את השבת היהודית, שערית יופייה, הדרה, כוחה, סגולתה. כן, זאתי השבת שמורכבת משין בת, הרי אומר הזוהר, שין בת, שין, באה לבת ישראל בשבת. השין, כידוע, עוד שין, מסמלת את האור, כך אומר ספר היצירה מיוחס אברהם אבינו, שין, אות האש, זאת היא אש, שהיא יסוד האור. זאת היא האש העליונה שמעוררת את לב ישראל בשבת. גילה מבקרת מלאכה. זאת היא השבת שינבת.
ואת השבת הזאת הנפלאה שמירה את בת ישראל, איך נראים אותם שומרי השבת, גרושם, נאם, נהירים, מזהירים, כנראה אותם מסכנים וחילונים, אותם מגרשי כדורגל, פוגעים זה וזה. כן, זאת היא השבת, השין, השיינינג, באנגלית השין, כמובן הזוהר, השיינינג, שבא לבת ישראל. היא מאוד דומה לעולם של אדם בשבת, למאחור, פנים רגשות בחן. זוכים ישראל לשין הזאת, לשין, לשין, ליופי, מהאבות, אברהם יצחק ויעקב, שהם השורשים של עם ישראל. זאת יערות שין, שלושת המאפייה, שהם כנגד אברהם יצחק ויעקב. השין של ענפיה, כשהענפיים הם כנגד אברהם, וענפים אחרים כמובן השמאלי, יצחק הדין, ויעקב האמצעי, התפארת שבאמצע. כי זאת היא השין, זאת היא השין, השין זה הכוח, זה השורש של בת ישראל. כן, בשבת ישראל מתאחדים ומתחברים עם אברהם יצחק ויעקב, כדי שלושת הסעודות, שין סעודת ליל שבת כנגד יצחק, סעודת חכת תפוחים, יצחק ליל שבת, היות ויצחק, עמוד הגבורה, נותן לאיש ישראל את הכוח, את הגבורה, להינתק בליל שבת, עם כניסת השבת, מימי החול, על הדברים. ואילו אחר הלילה, שכבר הנשמה היתרה, השקטה. בוקר השבת, סעודה עתיקה, אישה שנגד אברהם, שהסעודה השלישית, שלוש סעודות, סעודתו של יעקב אבינו, תרמפין, שכולל בתוכה את שלושת הסגולות של החסד הגבוהה התפארת, ולכן נקראת גם שלוש סעודות. אני אעשה לכם שאתם מכוונים, כל השלום, אהבת ישראל, 103.8 FM, ישראל, www.kodesh.pe, אינטרנט או www.glazerson.com, שיביא אתכם ללינק. מספרים אתכם, עדיכם אני מהם על יתר בלרסון. We're gonna make it.
גם רעיון שמונח באותיות של שבת, כשמנתחים אותה, ומהשבת עושים שבתא. כגון שהשין בת, כפי שמענו, ראינו את הסגולה של שין בת. שלושת האבות המתאחדים, בת ישראל בשבת, כפי שמראה זוהר, ואור השכינה שמאירה את בת ישראל בשבת. ושלוקחים את השבת בצורה שונה, כלומר את השין בית שב ביחד והתף לפני עצמו, הרי שם את השב תף, חזרה, התף. התף שמסמלת את העולם הבא, כידוע, האות האחרונה באלף בית. האות השמינית באלף בית בקבוצת שלושת האותיות, כלומר שלושת הקבוצות שכל אחת מורכבת משבע אותיות, 7, 7, 7, 21, והתף, האות ה-22, שהיא בעצם בחינה של השמונה, נשמה מעל הטבע. התף, כידוע, מסמלת את עולם הבא, גם צורת הרגל של התף, יציאה החוצה לעולם אחר, לעולם הזה. וכן שב תף, אדם חוזר לתף, לעולם הבא, למעין עולם הבא, למעין עולם הבא, לעולם עליון ושבת. שיר שופרוני, תזכוי ששום היה לשם שום.